הגיע הזמן לחזק את הדרגונויד שלי. או לא, לא טוב! יכולת העידוד בקרב מאפשרת לו להוסיף בקוגן זה לקרב! העוצמה של דרגונויד עולה ל-530G. תודיע לי אם תחליט לנסות להתגונן, בן אנוש. תסתכל ותלמד, חבר. זה דרגו! יכולת אפל! מתקפת נגד! העוצמה של דרגו עולה ל-650G. מה תגיד על ההגנה שלי עכשיו? זה עוד לא נגמר, דניאל. עכשיו זה התור שלי לשחק. עכשיו זה אישי! אנחנו אבודים. יכול להיות שאתה צודק. בקרב אפולוני הוא בקוגן הדרגונויד הכי חזק שיש. נו, למה אתה מחכה? להזמנה רשמית? בוא נגמור עם זה כבר! דן! כן, בוא נראה לו מה יש לנו. הנה זה בא דרגו. בקוגן קרב! דרגו, עמוד! מאתר קרב חדש. מחשב עוצמה. אם ניצחון עליך הוא הדרך היחידה להציל את וסטרויה, אז זו המשימה שלי. גם אם אתה הדרגונויד הכי חזק שיש, אני לא אחשל! מתקפת נגד! אני מעריך את האומץ שלך, דרגו, אבל המתקפה שלך חלשה. מקסימום ויירוס! דרגו? וואו, דרגו ואני עברנו כבר הרבה יחד. לא משנה מול מי נלחמנו, תמיד הלכנו עד הסוף. בוא נעשה את זה, דרגו! אני יודע שזה יישמע טיפשי, אבל דרגו ואני נלחמים כמו אדם אחד. אנחנו מבינים זה את זה, ויודעים מה לעשות בלי לדבר, זה ממש מגניב. אתה החבר הכי טוב שלי, דרגו. אבל מאז שמסקרייט שלח אותנו למימד האבדון, לא עמדנו מול קרב קשה יותר מזה שיש לנו עכשיו. תחזיק מעמד! אסור להפסיד, מוכרחים לנצח. זו הדרך היחידה לצאת ממימד האבדון. עוצמות הקרב מתקרבות לשיא. קדימה, דרגו. למי אכפת אם שק הקסקסים הזה הוא הדרגונויד הכי חזק? נוכל לעשות את זה? עכשיו הרגע ללכת עד הסוף. יכולת מיזוג! העוצמה של דרגו עולה ל-1350G. מתקפת נגד, קיצונית! חייב להתנגד, אבל עוצמת הקשר בין בן אנוש ובקוגן חזקה יותר מדי בשבילי.
דן, אתה שומע אותי? תתעורר, דן! תתעורר! מוכרחים לעמוד על המשמר, דן. זה עדיין העולם שהחיילים האגדיים של וסטרויה יצרו. מה עכשיו? חזיתי בכוחות שלך, בן אנוש, והתרשמתי מאוד. אני מפקיד בידיך את המשימה. תודה, אפולוניר. אבל אם תסכים לענות לי על שאלה אחת, אחרי שנלחמו בחיילים האגדיים של וסטרויה, שאר הבקוגנים שהגיעו התפתחו. אני עברתי את המבחן ולא קרה דבר. למה? למה גם אני לא התפתחתי? לאט. כדי להציל את היקום שלנו, כדי להרחיק את ליבת הנצח מנגע, מוכרחים להתפתח, להפוך לבקוגנים אולטימטיביים, אם אנחנו רוצים לנצח בקרב. התשובה הפשוטה היא שעליך לעבור עוד מכשול אחד, דרגו. נו באמת, אתה בטח לא רציני. לא, עוד פעם אתה? אתה מרגיז אותי. ברונו! מרוצ'ו! ג'ולי! שון! מה? רק אחרי שתנצח את החברים שלך, הדרגונויד שלך יוכל להתפתח לבקוגן האולטימטיבי. לא! זה ממש לא מקובל! לא, דרגו. אם זו הדרך היחידה להתפתח, נעשה את זה. אה!